שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני הזימון. כידוע, שלושה שאכלו כאחד, חייבים לזמן. ואם הם עשרה, הזימון הוא עם שם השם, נברך לאלוהינו שאכלנו משלו. מה קורה לגבי נשים ובנות? מרן השולחן ערוך פוסק שנשים הן לא מצטרפות לזימון. זאת אומרת, אם צריך שיהיו שלושה אנשים, אז לא יועיל שיהיו פה שני אנשים ועוד אישה אחת. הן לא מצטרפות לזימון. אבל שלוש נשים שאוכלות יחד, בזה יש מחלוקת פוסקים גדולה, אף שהלכה למעשה מעיקר הדין, הן לא חייבות לזמן לעצמם. הן לא חייבות. אבל כיוון שזה מחלוקת, כתבו הפוסקים, ראוי לכל ירא שמיים שילמד אותם. כשהן אוכלות לעצמן, שתעשה זימון לעצמן. אם יש שלוש נשים שאכלו יחד, אז תעשה זימון לעצמן. אבל מה קורה בבית, שיש בבית, שלושה בנים, שלושה אנשים. אבל יש פה גם כן את האישה, יש פה את הבנות. אומר השולחן ערוך, הן חייבות לענות לזימון. זה לא ילך ככה שאישה גומרת לאכול, אומרת זהו, אני גמרתי, אחר כך הגברים יעשו זימון. אין דבר כזה. היא חייבת לשמוע ולענות לזימון. אם הן לבד, נשים לבדן, פה אני אומר, אתן לא חייבות. אם הן מחמירות לעשות זימון, תבוא עליהן ברכת טוב. אבל כשהיא נמצאת עם אנשים, היא חייבת לענות לזימון, אפילו שהיא לא מצטרפת עמהם. הם צריך שיהיו שלושה אנשים, אבל היא חייבת לענות לזימון. אומר הבן איש חי, זימון ערכו גדול, אפילו יפסיד ממון רב, לא יוותר על הזימון. תודה רבה וכל טוב.